ידענו שאנחנו, על ידי המלחמה, אנחנו נקים את העם. כבשנו טנטורה, תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. גומו, קומו, קמו. אחרי שגרשו, הצילו לשים ערימות אנשים ולא נופל. העמדנו את הערבים וירינו בהם סתם. הרגנו בהם, נקיפת מסור. אחד הוא היה קורא להקים מחינו. והיא באה ונפלה עליו, וצעה זו נתנה לה בחיילת וגם נתנה. הכפר נמחק. שאכן אמרו שהיה טבח. And there was not any reason to do it. או אני או הם. המדינה נתנת השווי. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? ספרתי. איך יכול לדעת בחיי? היה לי מקלע עם 250 כדורים. תראה, יריתי, נלחמתי כולם. לא יכול לספור. היו חבר'ה שלקחו את הלוויורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם מהעניין הזה. היו המון הרוגים ערבים, והם היו זרוקים כמו זבל. לומר במפורש, ב-48 נעשו עוולות איומות לפלסטינים.